שלום, אנחנו בשיעור על פירוק איברים לנוסחה. בואו נראה מה זה. נתונה, סדרת המספרים הבאים שבה חוקיות קבועה. מה זה אומר? יש לנו את המספר במקום הראשון 5, אני כאן, 7, 9, 11. פה יש טבלה, כתוב פה מקום האיבר בסדרה, המקום הראשון זה מספר 5, מקום השני 7. ואיבר הסדרה, הערך של האיבר. מה מבקשים? מספר 1, השלימו את הטבלה. אז מה אנחנו רואים? מה החוקיות כאן? אנחנו מסתכלים על 5, ואנחנו מסתכלים על 7. איך אני מגיעה מ-5 ל-7? אני מוסיפה ל-5, 2. איך אני מגיעה מ-7 ל-9? אני מוסיפה ל-7, 2. ועוד 2. איך אני מגיעה מ-9 ל-11? אני מוסיפה 2. אם אני אוסיף ל-11 עוד 2, 11 ועוד 2, אני אקבל 13, אז אני אשלים פה, 13 במקום החמישי, ול-13 אני אוסיף 2, אני מגיעה ל-15, אז ה-15 יהיה לי במקום השישי, 15 ועוד 2 זה 17, ובמקום השביעי, 17 ועוד 2, אני אקבל את 19, נכון? במקום השמיני, 19 ועוד 2, אני אקבל 21, וכך הלאה, 21 ועוד 2, זה 23. וכולי, הסדרה הזאת היא אינסופית. אז אנחנו רואים מה זה החוקיות הקבועה. המספר הקבוע הוא ועוד 2, לכל מספר קבוע. לעוקב של המספר שלו אני מוסיפה 2, וכך אני מקבלת את כל האיברים בסדרה. אבל יש עוד שיטות, אז בואו נראה מה הם. מספר 2, מה אומרים לנו פה? האיברים של הסדרה 5, 7, 9 ו-11 פורקו כך. האיבר הראשון, אתם רואים? הכפילו אותו ב-2, כפול איבר הסדרה, זה המקום הראשון, ועוד 3 שווה ל-5, וככה קיבלנו 2 כפול 2 ועוד 3, 3 ועוד 3, 2 כפול 3 ועוד 3. כלומר, אני כאן, כדי לקבל את ערך האיבר כלשהו בסדרה, מכפילים את מקומו של האיבר בסדרה ב-2, נכון? המקום הראשון הוכפל ב-2, ומוסיפים למה שהתקבל 3. בואו ניקח דוגמה. 2 כפול 4 זה המקום הרביעי, ועוד 3 שווה ל-11. אז 4, אני מסמנת את זה גם בטבלה כאן, הוא מקום האיבר בסדרה. זה 4. אנו מכפילים את 4 ב-2, את מקום האיבר הסדרה ב-2, ומוסיפים לזה 3. ה-3 הוא קבוע, ה-2 קבועים, מה שמשתנה לנו זה מקום האיבר בסדרה. אז בואו נראה. שאלה מספר 3, מהו האיבר במקום ה-13 בסדרה? מה זה אומר? יש להציב את המספר 13 במקום של האיבר בסדרה. אמרנו 2 כפול, ה-2 הוא קבוע, המקום בסדרה הוא 13, זה מה שמבקשים מאיתנו, נכון? ועוד 3. אז אנחנו יודעים ש-2 כפול 13 זה 26, 26 ועוד 3 שווה ל-29. אז מקום האיבר בסדרה, מקום האיבר במקום ה-13 בסדרה יהיה 29. בואו נכתוב את זה, תשובה. האיבר במקום ה-13 בסדרה הוא 29, או שווה ל-29. זאת התשובה שלנו. שאלה 4 אומרת לנו ככה. המספר 43 הוא איבר של הסדרה. מהו מקומו בסדרה? זה שאלה הפוכה. ובצבע כחול כתוב פה, יש לבצע את הפעולות בכיוון ההפוך, מהסוף להתחלה. מה זה אומר? בואו נציב 2 כפול. המקום של האיבר בסדרה, שאנחנו לא יודעים מהו, זאת השאלה, ועוד 3, זה הקבוע שלנו, שווה
אמרו לנו ל-43, זה מה שנתון לנו. אז כדי למצוא מהו סימן השאלה כאן, שאני אסמן אותו בצבע אדום, אני רוצה לדעת מה סימן השאלה כאן, אז בואו נחזור לצבע הירוק שלנו. אז אני רואה פה שיש לי פה את התוספת של 3, ופה יש לי שווה ל-43, אז אם אני אקח ואוריד מ-43 3, אני אצטרך להוריד את ה-3 הזה גם מכאן, 2 כפול משהו, איזה סימן שאלה, ועוד 3 שווה ל-43. זה, אני לוקחת את כל מה שכתוב פה ומסמנת אותו כעיגול או אליפסה. משהו ועוד 3 שווה ל-43. אז למה יהיה שווה המשהו הזה? זה, שאני שואלת אותו, מה זה? משהו ועוד 3 שווה ל-43. אני יודעת ש-40 ועוד 3 שווה ל-43. אז הסימן שאלה הזה, מה שכתוב לי פה, סימן שאלה, שווה ל-40. נכון? הרגע קיבלתי אותו. קיבלתי אותו פה. אז אם אני אקח את ה-40 הזה ואני אגיד לי, 2 כפול, בתוך הריבוע, כתבתי סימן שאלה באדום. באדום. זה סימן השאלה שלי באדום. כן, אני אחזור לצבע שלי. זה שווה לי ל-40. נכון? 2 כפול סימן שאלה שווה ל-40. אז למה שווה? 2 כפול איזשהו מספר שווה ל-40. אז אם אני אקח את 40 ואני אחלק אותו ב-2, אני יודעת שזה 20, ואני אנסה לשים אותו במקום סימן השאלה הזה האדום. האם 2 כפול 20 שווה ל-40? ואני יודעת שכן. 2 כפול 20 סליחה, שווה ל-40. אז אני יכולה להגיד שסימן השאלה האדום שלי, כן? אני אקח את הצבע, שווה ל-20. כי ראיתי שאם אני לוקחת 2 ומכפילה ב-20, אני מקבלת 40. זאת אומרת, המספר תשובה, זו התשובה שלנו, אנחנו הגענו לתשובה, המספר 43, מקומו בסדרה הוא 20. נכון? זאת התשובה שלנו. ואנחנו סיימנו את השיעור, מקווה שזה ברור. אם לא תחזרו על זה, תשאלו שאלות, אני כאן בשביל לענות לכם.